מה המצב? מלא אנשים שואלים אותי, ג'ומבי, תגיד לי מה אתה מנגן, מה אתה מלמד. אז ככה, אחד הדברים, שיטות שלי גם ללמד, זה ללמד בלוז. למה בלוז? כי בלוז יש לו תבנית קבועה שעליה אתה יכול להוסיף כל הזמן דברים. אז ברגע שאתה לומד את השיטה הזאת, נורא קל להתפתח ולפתח כל מיני ענפים לאותו עץ. למה אני מתכוון? לאט, לאט, מה יש לי? Once upon a time in the West.